חבר'ה, די להיכנס מראש לזוגיות לא נכונה. כל בוקר אנחנו אומרים, אל תביאני לידי ניסיון. ובכוח אנחנו נופלים לכל מיני ניסיונות לא שייכים. חיבורים לא נכונים. בני זוג, בנות זוג, בלי התאמה. בקיצור, בן אדם נכניס את עצמו לבור, ואז אחרי זה מתפלל שיהיה ניסים, ושהכל יסתדר בהתאם לרצונות שלו. קודם כל, הרגש שלו קבע עובדה, ואחרי זה כל הבריאה ובורא עולם בעצמו צריכים להשתנות בשביל שזה יסתדר. חבל. איך אומרים? לבחור את המלחמות שלך? לא צריך, אפשר לבחור חיי שלום, רק צריך למעט בעוצמת הרגש ההתחלתי, להתייעץ, ללמוד על הנושא בצורה יותר מתוקנת, וממילא לא להיכנס לכל מיני מקומות בעייתיים שרק מובילים לעוד יותר בעיות ולעוד יותר קשיים ולצער ולעצבות וכולו וכולו, והזמן עובר וכולו וכולו. בקיצור, לבחור חיים של שלום, חיים של גאולה, זה תלוי בנו וזה אפשרי.